שלום, שמי חופית גנדי, אני סטודנטית שנה רביעית במחלקה להנדסת תעשייה וניהול, התמחות במערכות מידע. הפרויקט שלי הוא פרויקט של ניתוח ואפיון מערכת לסיוע בתכנון BCP, Business Continuity Planning. BCP או תוכנית המשכיות עסקית, ככה ברגל אחת, זה תוכנית שמבטיחה את המשכיותם של השירותים הקריטיים בארגון, תוך בדיקה וודאות שהפעילות השוטפת מול בעלי העניין לא נפגעת. המערכת שתוכננה במסגרת הפרויקט מנסה לתמוך בארגונים בבניית תוכנית המשכיות עסקית ומאוחר יותר לסייע להם בבחירת התוכנית האופטימלית. במסגרת הפרויקט תוכנן מודל שמאפשר הבניה של הבעיה ויצירה של מרכז ידע שעל בסיסו תתקבל ההחלטה בבחירת תוכנית המשכיות העסקית האופטימלית. תודה רבה.